מיכל הקטנה הפכה בשנים האחרונות לאחת מכוכבות הילדים הגדולות בארץ. עכשיו היא יוצאת בפעם הראשונה מהדמות בהצגת הילדים החדשה טינקרבל. מה זה, מה את בכלל? אני פייה. ממש. אז איך שיהיה לך בכלל כנפיים? זו פעם ראשונה שאני מופיעה לא כדמות של מיכל הקטנה, שזה דבר שהוא נורא נורא הפחיד אותי בהתחלה, כי אתה מכיר איזושהי שבלונה מסוימת, וחוץ מהלב שזה אותו לב שלי, הכל שונה. קודם כל, כל פעם שאני עולה לבמה, אז יש חשש שיברח לי פיפי. כן, זה עדיין. וזה אומר שאני במקום הנכון ואני אוהבת את מה שאני עושה, כי אני ממש מתרגשת ברמות היסטריות. השם של מיכל הקטנה כיכב בגדול בחודש האחרון בכל האתרים, אחרי ראיון בידיעות אחרונות, בו היא סיפרה על מערכת יחסים אלימה שהייתה לה עם נאור ציון. זה צלקת שפתחתי אותה, ואני בתחילת הכתבה אמרתי שאני מאוד אשמח שאם אני אצליח באמת לגרום אפילו לבחורה אחת לקום וללכת או לעשות שינוי בחיים שלה, שהיא תזדהה איתי כשהיא תקרא את הכתבה, זה מה אני יכולה להגיד לך אחרי. שעשיתי את זה, ועשיתי את זה בגדול, וקיבלתי הרבה פניות בנושא הזה, ואני חושבת שאסור לשתוק, שצריך לקום וללכת, ולא להיכנע לקניות הזאת. אני מאמינה שעזרתי, וזו הייתה הכוונה, לא מעבר לזה, כל מה שנעשה, וההשלכות של זה כמו שיש השלכות לכל דבר. ההשלכות האלה הן בעיקר הטוקבקים שביקרו את הבחירה שלה שלא לחשוף בכתבה שמדובר בנאור ציון. השם נחשף באופן רשמי בכתבה תגובה של ציון לאותו עיתון רק שבוע לאחר מכן. אני לא חשפתי את שמו מסיבה מאוד פשוטה, כי לא באתי להרוס לאף אחד את החיים, ולא את השם שלו ולא את הקריירה שלו. אני בחיים שלי לא טבעתי אף אחד, בחיים שלי לא נקמתי, בחיים שלי לא עשיתי שום דבר לאף אחד בזדון, זה לא הייתה שום כוונה. מה שנעשה מעבר זה כבר לא היה בשליטה שלי, ולכן שגם התחילה כל הסריה הזאת, אני לא נכנסתי לתוך הפינפונג הזה. לא מעט אורחים מפורסמים הגיעו עם הילדים לצפות במיכל הופכת לפייה, ובעצם גם קצת כדי לתמוך בה. יש פה בן אדם כאילו שאנחנו לא רגילים לראות אותו באור הזה, וזה, וכל הכבוד לה לאומץ, וכל הכבוד לה, אתה יודע, אני ממש כאילו שפו. בוא נגיד שהיא עשתה נכון, שהיא לא... זה מכבד מאוד. קטנה, אבל חכמה. מבריקה. אין עליה. אז וואו, לי יש מלא דברים להוציא על מפורסמים לפני מלא שנים. גדולה. מן, בזמן האחרון, באמת עושים הרבה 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 שטויות. And, כאילו חסר להם איזה משהו. יאללה, אנשים צריכים להתחיל להתנהג בהתאם. נא להתנהג בהתאם! את הולכת להנחות את האח הגדול הבא? בטח! כן! הלוואי! זה ריבורים? לא! היית רוצה שזה יהיה? בטח! כמה צריך לשלם לך כדי שזה יקרה? תעשי כי ב-100,000. לאונה, אני אעשה להם הנחה, 80.